כמה זמן אני אימא? המון. זה פשרות, פשרות, פשרות. אם זה באוכל, אם זה בהתנהגות, זה בשינה, אם זה בשיעורים. מתי ללכת, לאן, עם מי? מי שיר פה את הגרי? נטע, בר. אבל דבר אחד, אני לא מוותרת. אצלי בבית, הם לא רואים טלוויזיה. אז מה זה? זאת לא טלוויזיה, זה לוגי. טבע, מדע, היסטוריה, יצירה, ועיקר כיף. בערוץ שבאמת טוב לילדים. פה, הילדה בגן, אין לי שעון. ערוץ לוגי, כיף, זה מדע מדויק.